These days, when everyone searches for love in the virtual world, it's time to put the romance back. מפתח שלך לרכב העבר. ניפגש עוד 3 שעות בשדה. ניפגש. היום כבר כמעט אין דבר כזה פגישה עיוורת. Love car. High speed love. After this night, you won't stay alone. תפוס רגע את הקוקו, תרגיש איזה קוקו. רוצה, אז תהיה, תמשיך, תהיה עוד בת 48, לבד עם חתולים. A new and original format. אמא שלך יודעת בכלל שאתה פה? funny. אה, תקשיב, הוא מטופח. מי אחה שלי? מי? תגיד לי, מי אחה שלי? אבל אני כבר שלך. מי אחה שלי? אבל גילי, אתה מפחיד אותי. Sexy. Five guys. 5 dates, waiting at different stops on the way to the airport. Each time, she will drop off one guy and pick up another. תכף אתה יורד. אנחנו הולכים להיפגש שוב ונתב"ג. ביי. אלוהים! They will have an intimate blind date. אך, לפחות אני מריח אותך עכשיו. Getting to know each other. אתה ברוקר? אתה גרייט גאטסבי? בדיוק. לא קורא ספרים? לא מעניין אותי. ספר האחרון שקראת? לא מעניין אותי. אני צמחונית. אוי ובוי. אתה לא מתבייש? אתה רואה אני בדייט עם בחורה, אתה מתחיל איתה? She will have to deal with relationship dilemmas. והנה הדילמה, גבר רווק או גבר גרוש? אני אלך על הרווק. אוקיי. רווק. Can she beat the stereotypes? תואר אקדמאי או השכלה תיכונית? אני רוצה תואר אקדמאי, תודה רבה לכם. סליחה על הפולניות, אז איזה תואר יש לך? They will try to impress her. הבאת לי שיר? מי שולח לך צפיל מכוון? And deal with the test she gives them. יש את מבחן הקרמבו, אוקיי? איך שהבן אדם אוכל קרמבו, זה פשוט אומר לי המון על בן אדם. אין ספק שלפי איך שאתה אוכל את הקרמבו, אתה טיפוס מאוד מיני. מאוד מאוד מיני. מאוד. And once they'll get to unfasten their seat belts. אתה יודע שיש לי בכל מקום הבחורים שאני פוגשת הזדמנות אחת כאילו לעצור את האוטו. For 7 minutes in heaven. End of the night at the airport after 3 hours of speed dating on wheels. הגענו לרגע הגדול שבו אחד מכם טס יחד עם רותם שלנו לתאילנד. אנא הוציאו את הדרכונים שלכם. יניב, אתה יכול להחזיר את הדרכון. אתה נשאר בארץ. She will make the fateful choice. שלכם היה לי הכי כיף, אבל אני יכולה לבחור רק באחד. Choosing the one to fly off with her on a dream vacation. ואני בוחרת במייקל. Love car.